מה זה? שישלח לי בתגובות. מי זה סטייק? חברים, זה סטייק? סטייק? זה כמו השיער שלו. סטייק? אני לא רואה חברים, זה סטייק. בדיוק. זה בדיוק ביום אחרי זה. באמת. בלה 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 בלה. עושים לי גיפט. עשית לי גיפט. רגע. זה ועל הספגטי וזה. זה ועל הספגטי הכי נורא. כמה זה שווה, אבל לא הבנתי משהו, אבל דקה אני צריך להשיג את זה. עורך דין, קוש. רוצים לעשות בייס? תראו מלא זמן לא עשינו. לייב את השיער. רואי. המתנאל שלך? לא ענה לי. רואי, אני בסרטון, אני ברמת. למה עוד מעט דווקא? משתעמם לי, איך אני אפתח? אז אין בעיה, אני אפתח את זה בפאבליק. לא, אל תפתח בפאבליק. תעשה לי שידור. רגע, יש לך את עברי זרין מהסוני? לא, מהסוני אין לי. אז אני מצרף אותו לשיחה והוא יכול להכניס אותך לזה. יש לו שרת. אין בו, אפשר לפתוח לי מזליסט, כפרה עליך, פליז. בחיים לא רוצה לתת להגיב לו. אפשר לפתוח. פעם הבאה שיהיה איבנט בחנוכה. כמה זמן יהיה חופש? לא יודע, מלא רצח. אתה יודע, חבר. אז באיבנטים אני אכבד אותך, אני אתן לך זיכרון. כשחנוכה מסכימים לי להיות בכל החופשים, בכל האיבנטים. רק בחופשים מסכימים לי. אוי, אבל למה לא עונה? אחי, למה אמרי לא עונה? נראה לי אני צריך לשלוח לו הודעה. איך קוראים לו אצלך? רגע, אני אשלח לך את השם שלו. אבל ברור שהוא לא יאשר, מה יש לך יד דפוק? אבל אומרים לך שהוא לא יאשר. אני עכשיו שלח לו הודעה. טוב. ותגיד לו אם הוא גונב לי, אני גומר אותו. אתה יודע לכתוב. רגע. אמרי 3? רגע. אמרי 3. איזה סקין? של איש כזה מפגר עם איש כזה שנראה כמו אינדיאן עם חמישי נודר שבת אלו 5 דולר ששומר אלו 5 לא יודע משהו כזה שכתוב לו על הבגד. אני אשלח לך עוד מעט הסקין שלו. 8 כתוב על הבגד? תראה לי שיתוף מסך, נו. רגע, אני כותב לו. מה, כולי רודניה. מה יש לך? עזריאל, אני יודע את השם שלו. יש לו מלא
אבל יש לו מלא משתמשים, מאורי? יש לזריאל מלא משתמשים? לא, אני שולח לך את הסקין שלו. שלח. רגע, אני אגיד לך, 50 נודר, 60 שבת שומר. כתוב לו על החולצה 50 נודר, 60 דוקר. שנייה, מה? עם רימה, איזה מספרים? כתוב לו על החולצה 50 דוקר, 50 נודר, 60 דוקר, שבת שומר. אבל אני לא רואה את הסקים. רגע, תגיד עוד פעם. 50 נודר, 60 דוקר, שבת שומר. 50 דוקר, 80, 8 דופק. מספר שלו 3, 4, 8, 5. 3, 4, 8, 5. לא, איזה דפוק אני, זה אמרי 0, אני שולח לך את השם שלו אני שולח לך את השם שלו בטעות שלחתי לך משהו אחר. מה ענה לי? רגע, שיש לו על התמונה לאוסטרליה לאריטוס? לא. הוא כל כך מלא. אולי שלח לי משהו. גיא אומרת לך בוא לפארק, אני לא רוצה, אבל היא אמרה לי להגיד לך ותביא את החולך. נו. שלח לי. תראה לי איך הוא נראה. תראה לי. רגע, אני שולח לך את השם שלו. יש רק אחד כזה בעולם. את השם שלו יש רק אחד כזה בעולם. זה מראה לי איזה מיליון אנשים ככה. לא, כי זה היה בטעות. אני שולח לך את השם שלו המדויק. שלחתי לך אחד לא טוב. אפס? כן, אמרי 0. כן, אמרי 0. רווח. האמת, כתבתי את זה בלי רווח והיה מיליון אנשים ככה. כן, תכתוב מבטיח לך גם מיליון אנשים. אמרי 0 בלי רווח. אז למה אתה רשמת לי? נו, עדיין, בלי רווח גם יש מיליון אנשים. מה הקשר אחד בעולם? תראה לי איך הוא נראה. רגע, אני בא להראות לך. אחי, לא יודע, אני מתקשרת. תראה לי. הנה. חמישי דוקר. 50 נודר 60. 50 נודר 60 דוקר. שבת שומר. עולה עולה. עולה עולה. עולה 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 עולה. עולה עולה. עולה עולה. עולה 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 עולה. אתה שלחת? אבל איך הוא אומר את זה? וואי, תגיד לי מפגיר. עשית אותו?
בואנה, אין דבר כזה, אחי. לא, זה ממש... קוראים לו אמרי. תראה לי. נכתוב אמרי שנייה. אמרי אמרי. 0. לא, יש פה עוד אמרי. למטה. יש אמרי. כן, אני יודע למצוא. אבל תעתיק את האמרי. הנה, יופי. סוף סוף. הנה, יופי. קשר אליו. רגע, שלח לי את השם שלך רגע ברובלוקס. של הסוני. אותו דבר, אבל רק ב-12. לא, ככה נעשה. שלח לי אותו לגמרי. לא, אני כבר יודע בעל פה, תקשיב. אותו דבר חוץ מהמספרים. לא, שלח לי אותו, שלח. לא, אין לי כוח לשלוח. אחי, שלח, נו. לא, אין לי כוח, נו. אחי, אין לי כוח. אותו דבר, מה שכתוב, אותו דבר. אבל במקום ה-16, 12? לא, אותו דבר חוץ מהמספרים. תגיד אם אני כותב נכון. יפה. לא. כן, בסדר. מה עכשיו? שנייה, תשנה את זה, אתה לא עושה טוב. למחוק, אחי, מה אתה עושה? זה לא נותן למחוק. הנה, מה אחרי זה? נכון, יש 8 למטה? נו. 8 למטה, הנה זה. נכון, אתה רואה את 8? אז למטה יש את ה-ו' הנקודה. זה? לא, תמחוק את הכל חוץ מהו' והשין הזה. כאילו הדבר הזה. את זה למחוק? כן, תמחוק. וזה? כן, תמחוק. תמחוק את המספרים. מה אחרי זה ונקודה? אבל תמחוק את המספרים! לא מחקת את המספרים, מחוק את המספרים. מחקתי הכל. עכשיו תעשה. אני בוכה אם זה טורטוגיני, אחי. חבר'ה, אלרועי פותח סיקרט לקי לקינג יאנג. אמרי, אתה מאשר? חבר'ה, אלרועי עכשיו פותח את הסיקרט לקי בלוק, אנחנו פה בסרטון אלרועי. אלרועי, הכל טוב, ממש יוצא אתה מרוצה, נכון? אלרועי להיכנס? לא, אני רוצה פשוט, בא לי להסתובב. אלרועי, אתה מסתובב, כן? אמרי, כנס לשרת. רגע, כנס מהשרת ותצא מהשרת. אני יודע. כנס לשרת שלך. מה? הלכות. אמרי, כנס. מה? אני לא יכול, זה יכול לשרת שלך. רגע, אין לי קליטה, שתוק כבר. סתום. שתוק, אמרי, אחי, אתה תגיע בנות. יאללה. אתה יודע, אם אני מדבר עם חיים קללות, אתה לא מבין איזה קטן דופק לך. לא, אל תדפוק לאלרועי. הוא כבר שמע מה דפקתי לבניהו. אמרי, תכנס. חכה, זה לא מביא לי. לחבר שלך?
אמרתי לו מוצץ. אלרועי, אתה נכנס? חכה, עוד לא נכנסתי בכלל. לא, אני צריך אותך מהחברים. אבל מה אכפת לי? אני יכול לכתוב את זה דרך מה... כנס, אלרועי. עכשיו תצא. לא, אתה עוד... אני צריך להיכנס לאמרי, אני צריך להיכנס אליו, זה לא עובד לי להיכנס. אמרי, נכנסתי? כן. יופי. אל תגנבו לי. בסדר, אלרועי. תצא עכשיו משהו. למה בא לי להישאר? וואי. מפחיתי. אז מה? אני לא פותח, הוא מפחיתי. מה? מאורי, תיכנס אפילו ותגיד לו שאני לא בבייס שלו. טוב, קודם עדיף שמאורי ייכנס, נכנס. ואז חדי יסתכל שאתה לא גונב. נכנס. נו, נכנס. תסתכל שהוא לא גונב. אני מסתכל. אמרי, אל תלך לבייס. יאללה, בוא כולם מסתובב לא להסתכל. אני יצאתי מהבייס. לא להסתכל. לא מסתכל. מה אתה? יו! הוטספוט. זה הדברים שלך? סבבה. זה הדברים שלך? כן. אלרועי, מה? אמרת שיש לך גרייקוס מדוזי. לא, אין לי. חצו לי סקאם. על למה הגרייפוס. אתה לא רוצה את השרת שלך? כי לא היה לי את השרת. אלרועי עוד זכות, זה אינדיאנג. אלרועי, אפשר לסתור אותו בקטוס. טוב, אם אתם רוצים תישארו. טוב, אני אשאר. אלרועי, רוצה טרף? מאורי. מה? אני מכניס אותי. רוצה עכשיו עוד 199 לילות? בוא תראה רגע מה זה? מה זה? אני... 5 תעלומים. קיבלתי. לא מאורי, מה בא לך תגיד? מה אתה רוצה? מה תחליט? מה אתה רוצה לעלות פה תגיד לי פה? תקשיבי. טוב, הוא מגיע. אני לא בא פה לפתוח לך את הבייס. אני צריך אותך בחברים. תאשר אותי. מה? מאורי. לא, תאשר אותי. לא בא. אני ב-99 לילות. אם אתה רוצה להיכנס אליי. סבבה. אלרועי, תאשר. אלרועי, גם אתה תיכנס אם אתה רוצה, זה בשרת שלי. מה אתה רוצה תראה גם הסמיני שלך? מיני ספיידרים, אחי. פרטיזן דרגון פרוטיני. יאללה, תראה לי את הבייס. אחי, Lo Stortus. אני פותח ממש גדול. קודם כל, אבל השארת אותי? הנה יופי. יאללה, תפתח את הלוסטר. רגע, כי אל תרים. אני רוצה להגיד. שנייה. לא פותח. תאשר. השארתי. יופי. תבין. יופי. יאללה. Lo Stortus. נגיד. אני מתנגד. טוב, שנייה. למה אי אפשר לקנות את הדבר הזה מהמכונה?
מאורי, מה? מה הצבע של המכונה? אדום. טינדור. מדברים לך באלוהים. טוב, רגע, אני נכנס לבדוק. Bombardiro crocodilo. אולי אני לא אכנס, כי אני באמצע המשחק. קניתי בומבנדילו שנעשית אולי Tim באיבנט. Cheese. אחי, איך בשנה לא תקשיב. אלרועי, אני לא עושה איתכם אותו, סתם. אין לי כוח. אז מי יהיה איתנו? אלרועי, לא יודע. אלרועי, יש לי את הסיקרט לקי בלוק. איזה כיף, אני בחיים לא השגתי. מה אני שומע, מאורי? מה, בחיים לא השגתי סיקרט לקי בלוק. טינדור. נשבע לך. תדע עם הלינדור שלך על זה. על זה נכון, אלרועי? אלרועי, פתח כבר. כן. אחי, בוא להיות. אני רוצה טרייד אוטפוט ולא סטוק על האוטפוט שלך. בא לך? אחד מהאוטפוט שלי וסטורקוס. רוצה. אז 3 בנים. מה בא לך על האוטפוט? על כל הבייס שלך. אני מת. כל הבן שלך. בוא תיקח לי אוטפוט ונו, את ג'גורילה. נראה לך? כל הבייס. שווה לך, אלרועי. לא שווה לי מעניין לי את התחת שלי. זאת פה צינגיאן, זה קשה. מה קשה? עברתי על הסבתא, זה קשה. עכשיו אני אומר דקוין, תפסיק להגיד להקים לקינגיאן. אחי, זה לא עברתי על הסבתא. הזאת שנים. איך קוראים את הדבר החרא הזה? מה? את הדבר הזה, מפה. אבל רועי, נכון זה של המחשבים? למה אי אפשר לקנות את זה? אחי, עוד 5 דקות. מה זה? עכשיו. רק עוד 5 דקות. מה, יש עוד 5 דקות את האיבנט הזה של האינדיאנג? כן. למי יש להחליפה? לא. בואו נראה חנילוני, או שהוא שם אותו בקומה למעלה, או שהוא שם סתם, או כמה סתם ריק. Treno struzzo turbo 3000. Nubini Pizzanini. Treno struzzo turbo 3000. אל תתקע. אתה יודע, קונים את זה? מה זה את זה? כבר לאחרונה הייתי הולך לקנות את זה. לא יודע. בא לי לקנות את זה. אפשר לקנות, כתוב שאפשר לקנות. תנסה, אני לא יודע. נזנו מנחת. עוד 3 דקות הייתי נכנס.
אני בודק עם הלוסטורטוס. עוד פוצ'ר. איפה יהיה לוסטורטוס? יגיד עכשיו הייתה טוב מאוד פוצ'רים. למה עוד פצעתי? כן, עומד. الوين دير ما بيحصل عندك لما جيت فقط Trick track bada boom. תסתכל לו מתחת לגובה וזה סטייק, לא צוחק. טוב. מרי, מה זה הרעש הזה? עכשיו עובדת. Cocofanto elefanto. למה אני לא יכול לקנות? Cocofanto elefanto. טוב.
אני יודע מה זה דבר חרא, אתה צריך לקנות את זה ברובע. אוף, מאור, זה רק לקנות מזה רובע. אוקיי. למה המשפחים פה מצליחים לבלגים את החודות שלהם? אני אוהב את המשפט. אתה יכול לקנות את זה, לא יודע. נכון, יש המנה הראשונה. כמה אני צריך? צריך לגרם כסף, אני צריך תקנו. אוקיי. שמת בסלוב. אם אתה קודם כל לוקח את האורצות. וכן חברים, זה היה עוד סרטון, ואני מתכנן לנו דברים, אבל תראו, אתם רואים את הכתם הזה, חבר שלי עשה לי את זה, שברתי לו את היד. אז מקווה שנהנתם, נתראה בפרק הבא.